היי חברים, ופה אני רוצה להודיע לכם על שינוי קצת גדול בערוץ. שינוי זה יכול מאוד להשפיע, זה לא הולך להיות ערוץ גיימינג, זה הופך להיות ערוץ אינטרואים. כן, אבל אני רוצה לעשות לפני כל האינטרואים שאני אעשה לכם, הסופים, אני רוצה להראות לכם בכלל איך יוצרים אינטרו. אז דבר ראשון, תיכנסו לאתר הכי לפי דעתי מומלץ ליצירה ולקחת אינטרו, זה פנזויד. לא חייב לעשות פנזויד אינטרו, פשוט זה הדבר הכי מהר שאני עושה. הנה, פנזויד, לוחצים על זה. חבר'ה, זה תלוי, אם אתם רוצים ליצור אינטרו, אתם פשוט צריכים לחפש פה. אני סתם מנסה לקח את האינטרו הזה. חבר'ה, אני מאוד רוצה להראות לכם איך יוצרים אינטרו, אני גם אראה לכם את זה, אבל אני מקווה שזה לא יעשה ארוך מדי. פשוט. הנה, לוחצים על זה כדי לראות את האינטרו מזווית טובה. אני אישית אף פעם לא הבנתי את האינטרו הזה, ראיתי אותו כמה פעמים, אבל מזל ניקח את זה סתם, זה לא הולך להיות האינטרו של הערוץ, והיום גם אנחנו נעשה את האינטרו לערוץ החדש, או לא בטוח אם אני אראה לכם את זה. חבר'ה, אז כל זה לא חשוב, אני רוצה באמת להראות לכם איך יוצרים אינטרו. אז אני עוד רגע חוזרים ונתראה ברגע הזה. אז כן חבר'ה, חזרתי. ואתם קודם כל, הדבר הראשון שאתם רוצים כדי ליצור אינטרו לבד זה להיכנס לקליפ מרקר 2. אם אני לא אומר אז טוב, תתקנו אותי בתגובות. ולא יהיה פה כלום, לא משנה מה תעשו, לא יהיה פה כלום בעולם הזה. פשוט ככה, כלום. אז אנחנו למשל רוצים שיהיה רקע לזה, אז אם אתם רוצים רקע של מיינקראפט תלחצו פה. רקע של מיינקראפט אני לא אסביר כי אקסיט, אני גם לא רוצה לעשות רקע של מיינקראפט. אני למשל רוצה שזה יהיה למשל זה, נגיד. ואני רוצה את הדבר לפי דעתי שהכי לא זה הסאנסט הזה. אוקיי, בואו נשים את טרון, לפי דעתי טרון זה בין הכי אדירים פה, רקע הכי אדיר פה. אוקיי, עכשיו אתם שואלים מה עכשיו עושים, איך כותבים את הסם וזה. קודם כל הבנתם זה. לוחצים פה אם אתם רוצים רקע מיוחד. אני לא רוצה את האנדרוורד, אני לוחצתי על טרון וזה יופיע לכם. עכשיו אתם שואלים מה עושים אם בדרך כלל הטקסט זה כתוב פה. אז אתם לוחצים טקסט 3D. אני אעשה את זה במקרה של הערוץ שלי. גיימס. חבר'ה, תגידו אם אתם גם אוהבים את השינוי בערוץ. אני עושה את זה בשבילכם. אני רוצה להרים את זה כי אני הולך לסובב בעצם את המילים האלו, ואני לא רוצה שהם ייכנסו באדמה, ואם אני רואה את זה יותר מדי מורם, פשוט מניח עם החץ, אז תזכרו פוז, ככה כדי לצפות באינטרו טוב, ככה כדי לצפות בו נו, בתור מבט של העורך. תזכרו את זה טוב טוב כי זה חשוב. עכשיו אנחנו עושים את כל הסיבובים ובלה בלה בלה ובלה בלה בלה. קודם כל תעשו את כל הסיבובים האלו, חשוב תמיד שזה יהיה קצת פה, הקטע סתה באינטרו. אז אני רוצה לעשות שזה יבעב. אז אני לוקח בעצם את זה, כחול, עושה בחירה של הכחול, אבל אתם עושים לי המיוחד בזה. אבל פה אני רוצה שהצבע יתחלף. אז אני עושה את זה, שזה יסמן אותו ויעשה את השינוי. ועכשיו אני רוצה שהצבע יהפוך לבהיר, ובום, וסתכלו. הנה, עבד מעולה. וחבר'ה, אני לא הולך להראות לכם פה הרבה, אני הולך לעשות את האינטרו שלי זה לבד, אבל עכשיו אם אתם רוצים, הבנתם עכשיו את הקטע של זה? אני לא הולך לעשות את זה עכשיו הרבה. אין מצב שאני עושה את זה, כי זה האמת אישית גם מפריע לי. עכשיו אני רוצה שזה יעשה סיבוב.
אז אנחנו לוחצים, למשל אני רוצה שזה יעשה סיבוב מהיר, אז אני שם את זה פה. וחבר'ה, אם אתם רוצים לסלוט מתי זה יהיה, אז אתם אני שם אותו פה. אבל אני רוצה שזה יהיה פה, ואני רוצה שכך יהיה הזמן שזה סיבוב, זוכרים כאן, אל תשנו את זה, לא משנה מה, אל תיגעו בשום דבר בחלק הזה, ואתם עושים סיבוב 360 עד שזה בעצם מגיע לכם לנקודה שאתם עושים בה. אני רוצה שזה יגיע קצת ככה. ועכשיו בואו נראה את מה שהכנתי, וזה חבר'ה בקליל. אני הולך לעשות כמה מדריכים שלמים על זה. וחבר'ה, כן, כפי שאתם רואים זה ככה, ואתם רואים שזה די מהיר מדי, אז בואו נרחיק את זה. מסליחה אני אעשה את זה, אני רוצה שזה יהיה פה למשל. וזה פה. ועכשיו בואו תסתכלו על זה. כן, זה סבבה, אבל חבר'ה, עם הרבה עריכה אני יכול להפוך את זה להרבה יותר טוב. אז אנחנו נעשה כרגע, אני אעשה עוד משהו קטן שיכול לעזור. למשל פה, אתם רואים שזה מקרב ומרחיק. אז מה אני רוצה מכם בעצם? רק תסלחו לי בזימייל שיופיע בתיאור, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם אינטרו. ועכשיו תסתכלו, אני עושה שזה יתקרב ויתרחק. ככה, אני לא יכול לגרום לזה שיתרחק גם באותו, אז אני צריך לזוז קצת, לעשות את זה, ואז פשוט להקטין. איזה, עד שרואים את זה. כן, זה די קשה, אבל אתם נראה לי תסתדרו. זה פשוט מדגיש את האותיות, אם לא הבנתם, אז אל תיגעו בזה. וזה היה המדריך הראשון, איך ליצור בעצם תנועות באינטרו. לפי דעתי זה היה מדריך מאוד נחמד, ואני מקווה שאהבתם. והסרטון הבא הולך להיות על איך בעצם לשים את כל היישובים לאינטרו. וחבר'ה, מקווה שאהבתם, ויאללה ביי.